אז נעים מאוד, שמי גיא בן יוסף, מתנדב לא מעט שנים בעמותת גשר אל הנוער ובפרידמן, מרצה בכינוסים למורה למתמטיקה. אני דנה, אני מתנדבת בבית בבן יהודה, אני מתרגלת ואני מתנדבת on and off כבר משהו כמו 4 שנים בכל הסניפים. איגור, אני מתנדב בבית חם בכפר שלם, לבוא ולהתנדב עם הנוער ולעזור להם בשיעורי בית או בכל דבר שהם צריכים מבחינה לימודית. אני מיכל בן לוי, מתנדבת בבית החם בבן יהודה ובעבר השתתפתי בנווה שרת. אני מלמדת כל מה שאני עשיתי בגרות, שזה פחות או יותר הכל, בעיקר מתמטיקה ואנגלית. אני ראובן ברול, מתנדב בבית בכפר שלם. אני מלמד מתמטיקה. קוראים לי עופרי, אני מתנדבת בבית בכפר שלם. אני עוזרת כאן בלימודים, בעיקר באנגלית ובלשון. אני בחרתי להתנדב עם נוער כי זה הדבר שלי הכי אינטואיטיבי, עשיתי את זה כמה שנים עוד בשנת שירות לפני הצבא, וזה מה שמרגיש לי הכי טבעי והכי כיף לי, הכי מספק אותי. למה להתנדב? איך לא? כאילו בלי להתנדב מה אני שווה? אני רואה בהתנדבות ייעוד בחיים. אני יצאתי לגמלאות לפני כ-12 שנה, ומאז החלטתי להקדיש את מרבית זמני להתנדבות. אני נשאר בסיפוק מזה שאני מגיעה לכאן ומצליחה לעזור לילדים ולענות להם על שאלות, וגם שנוצר כאן קשר מעבר, כאילו זה מרגיש לי הרבה מעבר לסתם לעזור להם לפתור שאלות בלשון. לא חשבתי שההתנדבות כאן תגרום לי להרגיש כך, שכזה התלבטתי לאן להגיע, ואז שמעתי כזה מחברים מהעמותה שהם מתנדבים כאן בבית. ממש כיף כאן, יש כאן אווירה נעימה וכיף לעזור, אז באתי פעם אחת לנסות ונשארתי. באופן מקרי בהחלט, חברה שלי אורלי מצאה את גשר אל הנוער, וכבר בתום השיעור הראשון שלה פנתה אליי, אמרה לי, אתה חייב להצטרף אליי להתנדבות הזו. אסיר תודה על ההזדמנות הזו ועל זה שיש פה את המקום הזה שמאפשר לי ולעוד מתנדבים אחרים לתרום מהזמן שלהם ולתת למען הקהילה והאחר. מבחינתי זו זכות גדולה ואני מאוד מודה. מאוד אוהב להתנדב עם נוער, אני חושב שזה דור העתיד, מאוד כיפי לעבוד איתם, לעזור להם ולראות אותם מתקדמים, כי זה חלק מזמין תהליך כזה. זה מספק אותי וזה מרגיש לי משמעותי. ישבתי עם אחת התלמידות ועברתי איתה על איזושהי בגרות, ואז היא אמרה לי כזה, עכשיו אני מבינה מה לימדו אותנו כל השנים האלה. כאילו זה ממש איזה רגע של נפילת הסימון שזה היה ממש כיף. יום אחד באתי והיה רק ללמוד רגלי מבחן בימאות, שאין לי שום מושג בימאות. וגדי ואני ישבנו ולמדנו נושא ועדינו על השאלות, ולאט לאט למדנו את הנושא שהיה חדש. בסוף גלי קיבלה 102, ענתה לכל נכון, ועוד קיבלה בונוס. מבחינת המרכיבים להצלחה בסוף זה בעיקר התלמיד, זאת אומרת אנדרי היה באמת תלמיד טוב למרות האתגרים שיש לו, הוא נלחם וניסה ובא והתמיד ובאמת עמד לקח את המחויבות האישית כדי להצליח במשימה. המרכיב השני זה הבית והתנאים בבית, שבאמת קיבלתי את כל התנאים בבית. בבית החם אתה מתכוון? פה, עם חנה ועם הצוות, והחיבור, מקווה שזה מוגדר סיפור הצלחה. בחוויה האישית שלי זו הייתה הצלחה. ישבתי עם אחת הבנות, שאלתי הרבה שאלות על הצבא, וזה ממש סקרן אותה, כאילו מה עשיתי בצבא, מה התפקיד ואיך הגעתי, ושמחתי לענות על כל מה שיכלתי, ואז כמה שבועות אחרים וחזרתי והיא אמרה לי כזה וואי, כאילו שמעתי שהיית חובשת, וזה ממש כאילו מסקרן אותי, ויש מצב שאני רוצה להתגייס להיות חובשת רק בגלל זה. רגע מאתגר הוא לקחת תלמיד שבכלל לא מתחשק לו ללמוד, ואיכשהו להגיע איתו למצב שלפחות בחלק מהשיעור הוא לומד.
אז התחילה המלחמה והיינו בבית, אני הייתי עצבנית, והנה היה עצבני, והוא כל הזמן קם להתיישב, ואני אמרתי לו תשב, והפקתי יותר על השולחן, נסתרה המצלמה ואני מסתער על זה עד היום, אמא תסלח לי. גם אם יש רגעים שבהם אני לא סגור על דברים, ופתאום יש את האתגר הזה של איך אני מלמד מישהו משהו שאני לא מספיק סגור עליו, או לא נגעתי בו הרבה מאוד שנים. וגם העניין של אם מישהו לא מבין, בסוף אני לא מורה, ואין לי כל הכלים לעזור למישהו. ואז הגעתי, ושיבצו אותי למישהי במתמטיקה, עכשיו אני בעד מתמטיקה, אבל ממש לא זכרתי כלום מהבגרות, ואמרתי לה, תקשיב, אני לא יודעת איך לעזור לך, אני לא יודעת לפתור את השאלה. אז הרגשתי שזה מאתגר אותי. זה בעיקר התלמיד, זאת אומרת, אנדרי היה באמת תלמיד טוב, שלמרות האתגרים שיש לו, הוא נלחם וניסה ובא והתמיד, ובאמת עמד לקח את המחויבות האישית כדי להצליח במשימה, ובאמת עשינו אותו כברת דרך. הייתי אומרת תקווה, גם לנו כמתנדבים זה נותן תקווה לראות את הדור הצעיר, וגם ניכרת התקווה שהבית נותן לצעירים. מסגרת. הצלחה לנוער. הזדמנות. כי זו הזדמנות בשביל הילדים וגם בשביל המתנדבים, לפתח קשר אישי וגם אם זה לשנות מסלול של מישהו אחד, אז זה באמת לגרום לו קצת להתקדם יותר. כל אחד ימצא את המקום שלו ובאמת לא יוותר לעצמו. כל מי שמגיע לכאן באמת יכול לעשות את זה, ושהבית ימשיך לפרוח משהו עכשיו. ייהנו ויפיקו ממה שיש לבית לתת, ושזה ייתן להם את הכלים להמשיך להתקדם בחיים, להתגייס לאן שהם יוצאו בצבא, להצליח בלימודים, ואולי אפילו שיום אחד יחזרו לפה בתור בוגרים ויהיו חונכים בעצמם. שהבוגרים אכן יגיעו לבגרות, יצליחו בחיים, יתגייסו לצבא ויצאו לחיי עבודה מוצלחים, ולבית המשך הצלחה בכל אשר יעשה כאן.